פורים קטן עם האחים גת אצל רבי נחמן ואומן, עם צוות שמיים רוני ונורית איילון הירש ממרכז שמיים. יום מיוחד, פורים, שכתוב בו שכל הפושט יד נותנים לו, אצל בעל הישועות אומן, מז'בוש, ברדיצ'ב וברסלב. שבת באומן יחד עם האחים גת והופעה גדולה במוצאי שבת. שיעורים, ריקודים, שמחה, ישועות ועוד. פרטים 0722-146-146 מרכז שמיים.